איזו ניצן קטנה! איזו ניצן! איזו ניצן קטנה! איזו ניצן! הוא נמצא בחקירה, בשבילו זה לא נורא. אוי, זוזי. זה היה אייל. זה עדיין הם? מרוץ אוטובוס נגד משאית. יוצאים לדרך. אז יש לך מצלמת וידאו בפלאפונים על הרבה מקום. אחי, אני מתאר את הטיול, מה אתה רוצה? אסף, כן. אסף, תגיד, מה הבעיה? אסף! תגיד, מה הבעיה? מה הבעיה? על הכיפק. גדי, גיידה מגה. חבר'ה מולנו, כן הזקה, חשבנו לטייל פה היום. קצת ירדנו בגלל הגשם שאי אפשר ככה לשחק שם במערות, אבל צריכים בקיץ שתכננו לטייל בשלוש מערות. איזו ניצן! איזו ניצן קטנה! איזו ניצן! איזו ניצן קטנה! רצה לראות. עד כאן עודף